הכנה לשינה. בעל הסולם, איגרת י"ז. פתחו לי פתח אחד של תשובה כחודה של מחט, ואני פותח לכם פתחים שיהיו עגלות וקרונות נכנסות. פירוש, פתחו של מחט אינה לכניסה ויציאה, אלא להכניס בו חוט לתפירה ולעבודה. כן, להשתוקק רק אחר מצוות אדומה, לעבוד עבודה, ואז אפתח לכם פתח כפתחו של אולם, שהוא סוד שם המפורש בפסוק, ואולם חי אני וימלא כבוד השם את כל הארץ.